מהם נכון, צמחה רומא רומא. ורומולוס, כן. היה פה את השילוט שלהם, כי זה בית חולים אז איטלקי. אז הוציאו את זה כנראה. ומה שידוע לנו, שבית החולים האיטלקי, המקסים הזה, דומה לבניין העירייה של פירנצה, היה פה RFAF, זה מה שנקרא חיל האוויר, מטה של חיל האוויר המקומי, הבריטי ועוד רבים וטובים. זה רק ביום, זה רק ביום.